אנחנו עכשיו רוצים להגיד בוקר טוב בפעם הראשונה לסיגל גפני, שברחה מהחום ומצטרפת אלינו הבוקר מהיכל הקרח בסינמה סיטי באר שבע. נשמה שלנו, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, לא שלחנו אותך בשביל להחזיק קרח, אלא שלחנו אותך בשביל לראות אותך מחליקה ונופלת כשאת עושה אייס סקייטינג. זה הקונספט. אנחנו בונים את זה פה לאט לאט, לאט לאט, ו... תראו, אני לא יודעת, אצלכם עכשיו בערך 30 מעלות בחוץ, משהו כזה. 300. אני נמצאת כאן, בהיכל הקרח, כן, 300, מרגיש כמו 300. טוב, עם התנור של גלית זה מרגיש ככה. אנחנו עם טמפרטורה כאן, בהיכל הקרח, בבאר שבע, אייס פיקס, פה בסינמה סיטי, קרוב ל-5 מעלות. זו הטמפרטורה כאן על המשטח הזה, אתם יכולים לראות שעכשיו ממש מכינים אותו. הנה, אני פה אפטר מגוש הקרח הזה. אז הטמפרטורה כאן היא סביב ה-5-7 מעלות. בכלל, באזור כאן טמפרטורות נוחות. המקום הכי קריר שאפשר לדמיין אותו, בטח בימים החמים האלו, ואנחנו בסוף שבוע עם עומסי חום כבדים, קיצוניים, אז בהתאם לתחזית בחרתי את המקום הכי קר וצונן, וכמו שאפשר לראות, עדיין אין כאן מחליקים, אם יגיעו בהמשך, גם אנחנו נצטרף פה גם למשטח, גם לחדר הקרח שיש כאן, ובכלל כל הענף הזה של החלקה על הקרח, החלקה אומנותית, לא יודעת אם אתם יודעים, אבל כבר החל מגיל 5 יש כאן מחליקים אומנותיים שרשומים באיגוד, יש פה 600 איש שרשומים באיגוד בישראל, שמייצגים אותנו ברחבי העולם בתחרויות, אז כבוד גדול, וכל זה מתחיל מהמקומות האלה שבאים, מחכים ומאמנים, ונמצאת איתי. סליחה, לא, רציתי להגיד שמבחינתי הדבר היחיד שממשיך מסלול החלקה זה גבס. אז יש מי שמדריך ואת מוזמנת גם, וכבר החל מגיל 3 מגיעים לכאן מחליקים, ונמצאת איתי כאן הבוקר סיגל טייכטל, בוקר טוב סיגל. טוב. בוקר טוב סיגל. אז הנה גלית אומרת שככה זה מפחיד קצת, זה מסוכן, בואי תעשה לנו סדר, מאיזה גיל אפשר, מה צריך, צריך לבוא עם איזשהו ידע מוקדם. אז לא צריך להגיע עם שום ידע מוקדם. פשוט מגיעים לכאן, זו חוויה משפחתית וגם יחידנית. מגיעים לכאן, מקבלים את נעלי ההחלקה ומקבלים לאט לאט בהתחלה, בסיבוב הראשון נשענים על המעקה ובסיבוב השני כבר מבינים את הטכניקה ומתחילים להחליק להנאה. אמרתי נכון? מגיל 3? מגיל 3. מגיל 3, ויש לנו כאן אביזרי עזר שאפשר לעזור לקטנטנים ביציבות וגם למבוגרים. כלומר, אנחנו נותנים מענה לכל המשפחה כדי שיגיעו לכאן. באתי לא לעשות את זה באופן חד פעמי, אני רוצה להחליק באופן קבוע. כמה שיעורים אני צריכה בשביל לעמוד יציב עם ביטחון? 5 שיעורים. 5 שיעורים את מקבלת את כל הטכניקות שהמחליקים האומנותיים באמת יודעים. שזה לעמוד על הקרח עם שרירי הליבה, יציבה נכונה, עצירה. החלקה לאחור, כל הטכניקות האלה את מקבלת ב5 שיעורים. טוב, אז בחוץ חם, לוהט, אפילו אפשר להגיד, ואנחנו כאן בבירת הנגב, מה צריך ללבוש כשמגיעים לכאן? אז אני מציעה להגיע לכאן בשיטת הבצל, אוקיי? כלומר, בגדים ספורטיביים ולאט לאט להפשיר, כי אחרי 2-3 סיבובים, כבר זה ספורט לכל דבר, אז פשוט מזיעים וחם. טוב, אני מבינה שגם בחורף אתם עובדים ואתם לא מושפעים ממזג האוויר בכלל. לא מושפעים. לא מושפעים ממזג האוויר. חורף, קיץ, אנחנו נמצאים כאן, מחליקים, נהנים מהמוזיקה. כרגע אין פה מוזיקה, אבל אתם תראו את זה בהמשך, שמחליקים לצלילי המוזיקה, וזו חוויה לכל דבר. טוב, אנחנו נתראה על המשטח יותר מאוחר. מי שכן מושפע ממזג האוויר זה מי שכן נמצא בחוץ ולא כאן מבלה על משטח הקרח. אז תודה רבה, סיגל. תודה רבה. אנחנו כן מושפעים ממזג האוויר, מהטמפרטורות הגבוהות, והיום במיוחד אנחנו עם סוף שבוע עם עומסי חום כבדים קיצוניים. זה כבר החל אתמול, גם היום, טמפרטורות שקרובות ל-40 מעלות בחלק ניכר מהאזורים, בטח האזורים הפנימיים. אז היום הטמפרטורות עדיין גבוהות. עומסי חום, כמו שאמרתי, ממשיכים להיות מכבידים. ים שהוא גלי בדרך כלל, אבל כבר אפשר לראות שהחל ממחר אנחנו במגמה של ירידה קלה בטמפרטורות, הקלה הדרגתית שגם תלווה אותנו בתחילת השבוע, אפילו יכול להיות בהמשך קצת טפטופים, מזג האוויר כן משתנה, אנחנו נרגיש את השינוי הזה בעיקר בתחילת שבוע הבא, אבל כבר החל ממחר השינוי הזה יורגש, אז היום עוד אנחנו נסבול קצת מהחום ומעומסי החום, אבל בהמשך כבר זה משתפר, ואפשר להגיד שאנחנו לאט לאט כבר מתחילים לראות את סוף הקיץ באופק, בינתיים כאן טמפרטורות ממש ממש לא מרגיש קיץ. אבל אני רוצה לקחת את מה שאת לקחת הבוקר. סוף הקיץ, דברי איתי בנובמבר. קרח קוראים לזה. כן, בסדר, רק תצטרפו אלינו. סיגל.